אנחנו בפרשת תולדות נקרא על יעקב ועשיו, ומה שאימא שלהם שומעת בבית שם ועבר, בבית המדרש של שם ועבר, ולאום מלאום יאמץ. כשזה קם, זה נופל. כשזה קם, זה נופל. השאלה, האם לעתיד לבוא, רק עם ישראל יהיה בעולם, או גם כל האומות כולם? האמת היא, זה לא שאלה. אם אדם מתבונן בתפילה, אז הוא רואה שתפקידנו הוא שהיה השם למלך על כל הארץ. אז אם תתבוננו, תראו דבר מעניין בתפילה. בפסוקי דזמרה, יש 13 פעמים שמוזכר שהודו להשם, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו להשם כל הארץ, 13 פעמים יש. מוזכר בכל, כמעט בכל פרק. בברכות קריאת שמע ובתפילת 18 אנחנו מתמקדים רק בעם ישראל כמעט, אבל עיקר העיקרים זה עם ישראל. ואחרי תפילת 18 בפסוקי מי אשרי יושבי ביתך אהובה לציון וכל השיר של יום ובמיוחד עלינו לשבח, אנחנו חוזרים ומתפעלים על כל העולם כולו. למה? מכיוון שיש שני תפקידים, יש לנו תפקיד אחד זה, תפקיד אחד זה. אלא מה? אנחנו מזכירים את לעצמנו כל הזמן שהתפקיד הוא על כל העולם, זה קדיש. בקדיש אנחנו כל הזמן ששזור לכל אורך התפילה, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא צריך למלוך על כל העולם כולו. יש שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, כל העולם כולו, אל תתבלבל. זה שאנחנו מבקשים עכשיו על עם ישראל, כי זה השלב הראשון בתפקיד, במסלול. אבל המשימה שלנו זה והיה השם למלך כל הארץ. אז מה נעשה אם אלאום אלאום יאמץ? יש פירוש בגמרא אומרת שזה רבי ואנטונינוס. שני גאים בבטנך, שיש מצב שבו עשיו לא אויב לישראל, אלא עשיו הוא כמו שראינו, הוא עושה תשובה. עושה תשובה וחוזר בתשובה. יהי רצון שנזכה לראות את זה בחוש, עין בעין. והיה השם המלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד.